יאללה, יש לי עבודה, חבר'ה, יאללה. אנחנו פה עם אתגר המומחה, אתגר למומחים בלבד. יש לך פה דקה לענות על כמה שיותר שאלות, אוקיי? כל שאלה 10 שקל. מה שאתה לא יודע, אתה אומר עבור, כי יש לך פה מוגבל בזמן. יאללה, פופי מוכנה? ברור. יאללה, 3, 4, ו... מתי פורטו זכה בליגת אלופות? 2004. כמה שלוש? 4, 4. כמה גרנד סלאמים של ג'וקוביץ'? 22. תן לי שם של שחקן סנוקר. רוני סאליבן, אגב. מי זכה בצ'מפיונס ב-93? ברסה. איזה כדורגלן היה אמור לזכות במרצדס? עומר גולן. מי הישראלי הראשון שזכה במדליית זהב? גל פרידמן. מי קלץ על הניצחון של היורוליג העונה? סרחיו יוי. מי השוער של לנס? בריס סמבה, נדע. מי אמר את המשפט אבי נימני הוא המלך? ניר קלינגר. מי הישראלי הראשון שהבקיע בליגת אלופות? חיים רביבו. כמה שערים שלי היה נפקע אותם בליגת אלופות? 2. מי הישראלי שניצח את מכבי בגמר היורוליג? עודד קטש. כמה מלך השערים של המונדיאלים בכל הזמנים? בכל הזה... מירוסלב קלוזה, נכון. מלך ההופעות בכל הזמנים. נקסט. מסי. מה מסי? רגע, אמרת זה לא נגמר. אתה יודע שתפסת את הכי מבין בבניין, ברור לך. אתה חושב אולי שאתה ירין מבין, אבל זה לא נכון, זה מיכן מבין. אז מיכן מבין? כן, חד משמעית. מי שחושב שהוא ידע יותר, תכתבו לי, קח 120 שקל. מיכאל, תזמין אותי לארוחת צהריים, פעם אחת, תזמין אותי לצהריים.